אנחנו מועלים. בוקר טוב, אני ומיילושקי בדרך לתצוגה של גולף, ולדעתי עד שנגיע כבר תיגמר לנו התצוגה. זו תצוגה שאני כל שנה ככה באמת לא מפספסת. חזרתי הביתה, שמתי את מיילושקי שנרדם במיטה ובדיוק תפס אותי בדרך שליח. רוצים לראות מה קיבלתי? ברור שאתם רוצים לראות מה קיבלתי. אני רוצה בעצמי לראות מה קיבלתי. שקית ענקית. אסנס. אסנס זה מותג אהוב. יואו, אני למות פה. איזה מגירות איפור כאלה, תראו איזה אדיר. וואי, מלא גודיז. טוב, as we speak, הגיע עוד שליח הביתה. אוי, אני שומעת את מיילושקי בוכה חיים שלי. שלום לחתיך שלי. אסנס שלחו לי את המגירות ההיסטריות האלה לכבוד מוצרים חדשים שלהם שיצאו. אוי, I'm new, make me bra. דואו לגבות. אוי, כן, הוא נקרא גם mix it brunette. טוב, הלק עם ג'ל שלהם. איזה גוונים יפים. אין, המחירים של אסנס הם פיצוץ. שפתון בגימור מט. אוי, יש לו גוון יפה. יש לו ריח טוב. יש לי עוד גוון של המט. אדמדם ורדרד כזה. מספר 4, שימר. הגוון הזה נקרא Let it glow. לא הכי הכי מנצנץ כמו שאני אוהבת, אבל בעדין. סומק, תראו את הגוון. הגוון קיצי כזה יחסית, נקרא Satin Coral. The False Lashes Mascara. Dramatic Volume ב-Limited Edition. נראה לי מדריך איפור עם מלא מוצרי אסנס הולך להיות ממש בקרוב. תרשמו לי בתגובה אם אתם רוצים אחד כזה. ברור שאתם רוצים אחד כזה, אני רוצה אחד כזה. אם זה ליפ גלוס מאץ' זה גם מוצר חדש. זה מייקאפ יחד עם קונסילר, זה נקרא Essence Camouflage 2-in-1 Makeup and Concealer. שלחו לי גוון שבעיר לי מדי. אז אלו היו המגירות של אסנס, ובואו נראה מה עוד קיבלתי. וואי, ידעתי, ידעתי, ידעתי. חיכיתי לזה ממש. ללין אמרו שהם ישלחו לי. יש להם קולקציית בשמים חדשה. הגוון הזה נקרא פינק פפר. האמת הוא נשמע מה זה מבטיח. וואו, יואו, איזה ריח מהמם. זה מזכיר לי ממש איזשהו בושם. פלפל זה מרכיב בבשמים שאני מאוד מאוד אוהבת. נותן לזה מין ניחוח ארומטי כזה אוריינטלי. וואי, מעולה, מעולה. צללית חדשה של בורז'ואה, כי הם הרחיבו את מגוון הצלליות שלהם, וזה גוון חדש. מספר 14. לא יודעת כמה הוא שמיש לי, אבל אני מתה על הצלליות האלו של בורז'ואה. שילב השיקו מותג חדש לקטנטנים שנקרא טוויסט שייק, שחיכיתי שיגיע לארץ, וזה בעצם מותג של בקבוקים מוצצים. זה נראה כזה כמו של החדר כושר של ג'וזף, אתם רואים? סנן מיקסר מיוחד לערבוב אבקת הפורמולה באופן שווה, או לאחסון מזון לתינוקות. זה רעיון מעולה למי שמשתמש בפורמולה בבית. ותראו איזה סטייליש. זה יכול להיות לאמושקית, כן, אמושקית עדיין מוצץ. יפה מאוד. Very nice, indeed. זה מותג דרך אגב שוודי. אין, השוודים יודעים מה לעשות. איזה נחמד, שילב תמיד מוציאים חולצות כאלה מגניבות. עכשיו ביום המשפחה. יא, איזה חמודי, משפחה מפילה. והדבר האחרון מאוניגמן, בשביל אמה, אני רואה לפי הוורוד. וואו, איזה סמלה מעממת.
אין על אוניגמן, באמת. הם עושים כאלה בגדים הורסים לילדות, חבל על הזמן. למיילו עוד לא בדקתי, אני חייבת להגיד. אז תודה רבה לאוניגמן, תבדקו את הקולקציית חג שלהם. ובזה הסתיימו להם החבילות. ולפני שאני משחררת אתכם לשאר העיסוקים שלכם, רק רציתי לעדכן אתכם שהזוכה או הזוכה בהגרלה הענקית שעשיתי של הקופסה עם כל התשעה מוצרים המושלמים שחילקתי במפגש 30,000 שלי, הולך לעלות בטרסו ולוג הקרוב שיעלה במוצש, תהיה הכרזה על הזוכה או הזוכה המאושרים שיקבלו את הקופסה. אל תשכחו ללייקק, תירשמו לערוץ אם עדיין לא עשיתם את זה. נשיקות ונתראה מחר. ביי יוש!